זה היה הדבר הכי מטורף שראיתי בחיים שלי. טס מפה, אני בחיים שלא ראיתי דבר כזה. וואו, טס מפה משהו מטורף. מה זה? כאילו שוגר איזה מין... אוקיי. יואו! יא בני זונות. יואו, אני בהלם. אני בהלם. יואו. אני בשוק. אני פאקינג בשוק. וואו. כבר רק דקה, זה לא יכול להיות.